שלום לכולם. על כולנו עוברים ימים קשים. רצף האירועים מטלטל, ואי אפשר להימנע מהאלימות הבוטה מסביבנו, שהפכה להיות חלק משגרת החיים. אנחנו מכינים ארוחת ערב לילדים, או מתעוררים בבוקר ליום שמש יפה, אבל המלחמה תמיד שם, כמו צל. לחלקנו ילדים וקרובי משפחה שמשרתים בצבא, אי אפשר לישון בלילה מרוב דאגה. כמטפלים, החשיפה שלנו היא עוצמתית הרבה יותר, כי המלחמה עולה שוב ושוב בחדר הטיפול. רגשות של זעם, נקמה ותסכול, אבל גם עצב עמוק, מציפים אותנו. כמה זמן נידרש כדי לעכל את המאורעות המחרידים שאנו עוברים עתה? המלחמה מוציאה מאיתנו חלקים יפים של סולידריות ועזרה הדדית, רצון לטפל בנפגעים ויוזמות נדיבות של התנדבות, אבל גם חלקים חייתיים של נקמה וזעם. אבל ועצב לצד תסכול וכעס קשה ומשתק. לכן אנחנו מביאים לכאן שרון ואני מדי שבוע, ושרון עם אורחיה כמעט מדי יום, מומחים למקצוע שלנו שיעזרו לנו לחשוב על המצב וישתפו אותנו בתובנות שלהם. דומה שהאפשרות לחשוב היא הכלי החשוב ביותר שנותר לנו. החשיבה, ובעיקר החשיבה המשותפת שאנחנו עושים ביחד, היא התשובה לרוע ולאלימות. שמי ענר גוברין, ואיתי כרגיל חברתי שרון זיו ביימן. שלום לך שרון. שלום ענר, שלום דני, שלום כולם. מתחברת לכל מילה שאמרת על המורכבות של המצב הזה ועל היכולת לחשוב כדרך היחידה לחיות אותו. הערב אנחנו מארחים את פרופסור דני חמיאל, מי שיותר מכל מזוהה עם פיתוח חוסן, לוגותרפיה, טיפול אינטגרטיבי. דני הוא פסיכולוג קליני ורפואי, מדריך, פרופסור חבר קליני באוניברסיטת רייכמן, מדריך במרכז לבריאות הנפש על שם בריל ברמת חן בשירותי בריאות כללית, ומנהל התוכניות הפסיכו-חינוכיות במרכז חוסן על שם כהן הריס בתל אביב. שלום לך דני. שלום, ערב טוב. אגב, כבר לא מדריך ברמת חן. אוקיי. נוריד מהכותרת. נוריד את זה. נוריד. אוקיי. דני, יש לך תפיסות טיפוליות מאוד ברורות, גם התארחת מפה אצלנו לא מזמן וביטאת אותן. איך נכון וניתן להתמודד עם המצב היום? טוב, אני אנסה לתת איזה תשובה עם הקדמה קצרה. ב-6 לאוקטובר נתתי בטורקיה, היה בטורקיה את הכנס של ה-CBT האירופאי, נתתי סדנה של שעה וחצי על הקשר בין הפילוסופיה הסטואית לבין ה-CBT. ולפני שהתחלתי את הסדנה, שאלתי את האנשים 1 עד 10, כמה אתם כרגע אופטימיים ביחס לחיים? וידעתי שאני הולך להעביר סדנה קשה. פילוסופיה הסטואית היא מאוד קשה לעיכול. ואמרתי שכל אחד ירשום לעצמו כמה הוא מרגיש אופטימי. ובסוף הסדנה שאלתי שוב את השאלה הזאת, ולשמחתי הרבה, למרות שהפילוסופיה הסטואית יכולה מאוד לדכא, הייתה עלייה משמעותית בדרגת האופטימיות. אז אני, מה שאני מציע, שאולי גם נעשה את זה עכשיו, את התרגיל הזה, שכל אחד ייתן לעצמו ציון לגבי רמת האופטימיות שלו כרגע ביחס לעתיד, ואולי בסוף השיחה הזאת נעשה עוד פעם, וכל אחד יעשה את זה לעצמו, כן? יעשה לעצמו את ה... אני מקווה שלא נצא מזה יותר פסימים, למרות שהקדמה שלך, ענר, היא כל כך אמיתית ועצובה. ובכל אופן, אני חושב שאנחנו יכולים, שאדם יכול לחיות בחוויה של ביטחון ואופטימיות, גם במצבים מאוד מאוד קשים, אבל אני רוצה להתחיל בלהקריא לכם איזשהו קטע של ויקטור פרנקל, שחזר לוינה אחרי שיצא ממחנה הריכוז, והוא אומר את הדברים הקשים האלה.
אומר, אני עייף במידה שקשה לתאר במילים. עצוב במידה שקשה לתאר במילים. בודד במידה שקשה לתאר במילים. במחנה אכן האמנת שהגעת לנקודה הנמוכה בחיים. ואז כשחזרת, נאלצת לראות שהדברים לא שרדו. שמה שהחזיק אותך נחרב. שעם חזרתך להיות בן אנוש, אתה עשוי לשקוע עמוק עוד יותר בסבל תהומי. אולי לא נותר דבר מלבד לבכות, לבכות קצת ולעלעל בתהילים. מעניין, הוא לא היה יהודי כל כך אדוק. אולי תצחקו לי, אולי תכעסו עליי, אבל איני סותר את עצמי כהוא זה. איני לוקח בחזרה דבר מאישורי הקודם את החיים, כאשר אני חווה את הדברים שתיארתי. להפך, אלמלא החזקתי בעמדה חיובית מוצקה זו כלפי החיים, מה היה עליי לעשות במהלך השבועות האחרונים הללו, למעשה החודשים האחרונים ההם במחנה הריכוז. אבל אני רואה את הדברים בממד אחר עכשיו. יותר ויותר אני מבין שהחיים בעלי משמעות אינסופית כל כך, שאפילו בסבל ואפילו בכישלון עדיין מוכרחה להיות משמעות. זה ויקטור פרנקל, אני חייב להגיד שאני לא, ויקטור פרנקל איבד כמעט את כל משפחתו בשואה, את הוריו, את אח שלו, אשתו שהייתה בהיריון. אני לא במצב הזה, אבל יש אנשים במדינה שהם במצב הזה, ובאמת כאילו עלו בי דמעות שקראתי את הקטע שלו. אני גם רגיל לשמוע את ויקטור פרנקל מאוד כזה אופטימי ומלא שמחה, ופתאום אומר אני עייף במידה שקשה לתאר במילים. עצוב במידה שקשה לתאר במילים. בודד במידה שקשה לתאר במילים. ואני יותר מאוחר אני אקריא לכם איזשהו קטע אחר שלו, כן? שאליו אני באמת רוצה לכוון בעיקר את, את השיחה הזאת, ואני רוצה רגע לדבר על, על העצבות הזאת, על הבדידות הזאת. ויקטור פרנקל חזר לווינה, זה לא היה מובן מאליו, הוא חזר לעיר נאצית. הקולגות שלו שנשארו שם נאלצו לפחות כלפי חוץ לתמוך בנאצים, אחרת הם לא היו נשארים באוניברסיטה, הם לא היו נשארים בעמדות שהם היו. שאלו אותו הרבה פעמים, למה חזרת לשם? למה חזרת למקום הרע הזה? הוא אמר, איני רוצה לנקום. לא באתי לנקום, באתי לתקן. עכשיו, מה זו הנקמה הזאת? שאני חושב שאת כולנו, הרצון לנקום, האינסטינקט הזה, כן, של הקורבן שרוצה לנקום, אני חושב הוא משותף באיזשהו, זה אנושי. זה אנושי לרצות לנקום. אבל בוא נראה למה אדם רוצה לנקום. כן, אדם רוצה לנקום כי הוא רוצה לתקף את עצמו. כן, מישהו ביטל אותו. כן, מישהו ביטל אותו לגמרי, הפך אותו ללא אדם. לא ראה אותו, אני מדבר כרגע גם על אלה שהתקיפו אותו וגם על אלה שלא הגנו עליו. כן, לא ראו אותו, לא ראו אותו, והתחושה הזאת של הלא רואים אותי, לא ראו אותי, הפקירו אותי, מביאה לתחושת בדידות עצומה, לתחושת בדידות נוראית. ואז מה אדם רוצה לעשות? הוא רוצה לתקף את עצמו. כן, הוא רוצה להחזיר לעצמו, להחזיר את עצמו ולתקף את עצמו. ויש בעצם שתי דרכים לתקף את עצמנו. דרך אחת היא דרך מצמצמת, שבאה להבליט את עצמי, כן? לחזק, להראות, אני חזק, אני גיבור, כן? אני חזק, אני גיבור. הנקמה היא אגב חלק מה... חלק מה, מהתהליך הזה, אני אנקום, אני אראה, אני אראה שאני חזק, אני אראה שאני גיבור. זו דרך אחת. זו דרך שמביאה לצמצום, לא לחיבור. היא מבליטה את העני ומנקרת אותו, מנקרת אותו מאחר. הדרך השנייה היא תיקוף של האדם על ידי הקבלה שלו כחלק, כשייך. כן, אני רוצה אני רוצה להיות שייך, אני רוצה להרגיש שמחבקים אותי מחדש, אני רוצה להיות חלק, אני רוצה להיות מחובר, וככה אני ארגיש מתוקף. אני לא רוצה לבלוט, אני לא צריך להיות חזק, כן? אני לא רוצה להיות בעלים של הטנקים הכי חזקים ו-whatever, אני לא יודע מה, שאני לא מזלזל בזה. אני לא חושב שצריך לא להיות במקום הזה. אני רוצה להרגיש תחושה של שייכות, וככה אני אקבל את, את התיקוף. עכשיו, ראיתי מאמר מאוד יפה של דוקטור לאה שלו ודוקטור יעל שובל צוקרמן,
על הצורך של הקורבנות בהתנצלות, בהתנצלות של האחראים. ובאמת מאמר מאוד מאוד יפה, שבעצם אומר שהדרך היחידה, או שהקורבן חייב שיתנצלו בפניו, שזה שפגע בו, יתנצל בפניו כדי שהוא ירגיש שרואים אותו. וכשלא מתנצלים בפניו, הוא נשאר בודד, הוא נשאר מנוכר, כן? והוא יכול גם לרצות לנקום. עכשיו, למה הוא צריך את ההתנצלות? כי ההתנצלות זה הדבר היחידי שיכול להביא לסליחה. ובלי הסליחה, הבן אדם נשאר תקוע במקום הזה של הנקמה, של הצורך לתקף את עצמו. ואם אני חוזר רגע לשיר של ביאליק, שציטטתי אותו כשניסיתי לפתות אתכם לשמוע את השיחה הזאת, אז ביאליק אומר, כאילו, באמת מצטטים את ביאליק פשוט לא נכון. לא שביאליק אמור להיות ההורים והתומים שלנו. כן, כשביאליק אומר נקמת ילד קטן, השטן לא ברא, הוא לא מתכוון שצריך לנקום מאוד מאוד חזק, כי זה נורא. הוא אומר, לא, אסור לנקום. כל נקמה רק תפחית את עוצמת מה שקרה, ותהפוך אותך לתוקפן, ותרגיש אותך בודד. זאת אומרת, לא לנקום. הנקמה לא מאפשרת מקום לסליחה, והסליחה וחוסר הסליחה משאיר אותנו מאוד בודדים ולא מחוברים. ולכן ההתנצלות היא כל כך חשובה. עכשיו, לא תמיד יש מי שיתנצל. לא תמיד מי שיתנצל, וגם אז אנחנו צריכים להתגבר. כן? אולי יש אנשים שאנחנו מצפים שיתנצלו, אבל אף אחד לא מצפה שהחמאס יתנצל, נגיד, או משהו כזה, זה כבר מוגזם לדרוש את זה. וכדי שבכל אופן נוכל לסלוח, ונוכל להגיע למקום של חיבור, ולא למקום של תיקוף על ידי צמצום, והתמקדות בעצמי, באמת צריך לפתח איזו סכמה חדשה של תפיסת האני. סכמה שהיא מוותרת על התיקוף הזה שמצמצם אותנו, זה סכמה, וכאן אני מתחבר למה שאמרתי גם בפילוסופיה הסטואית, שזה דברים קשה מאוד לומר אותם, אבל בעצם לבוא ולהגיד שזה לא נורא והיום שקרה לי משהו רע. זאת אומרת, אני לא מיוחד. לאנשים קורים דברים נוראים ואיומים. קשה להגיד את זה, בעיקר קשה להגיד את זה לאנשים שסבלו כל כך וסובלים כל כך, כן? אבל אני לא, כאילו, העמדה הנרסיסטית של אני חשוב כל כך, כן? מביאה לסבל עצום. זאת אומרת, אם אני חשוב כל כך ופגעו בי, אז גם הסבל הוא כל כך גדול. אם אני לא כל כך חשוב, כי אני אחד מכולם, אז גם בגדול, בסופו של דבר, יותר קל לי לשאת את הסבל שלי, ואז אני יכול לקבל את התיקוף שלי, לא מזה שאני אהיה חשוב, אלא מזה שאני אהיה מחובר. ולכן, ובזה אסיים את הנאום הקצר הזה, ולכן למי שמתנצל, המתנצל מחבר את הקורבן, ומי שלא מתנצל, לא נותן אפשרות לקורבן להתאושש, כן? ואחרי שהוא פגע בו פיזית, הוא גם פוגע בו פגיעה נוראית מבחינה נפשית. ולכן הסליחה עצמה היא צריכה להיות הצעד הראשון, צריכה להיות הצעד הראשון לצמיחה פוסט-טראומטית, כי בתוך הסליחה כלול שינוי של תפיסה משמעותי של מקומו של האני בעולם. אדם יכול לסלוח כשהוא לוקח את עצמו קצת פחות ברצינות, ואז הוא יכול לסלוח. אם אדם הוא מרכז העולם, הוא לא יכול לסלוח שנעשה לו עוול. ונקמה זה בדיוק הדבר ההפוך. אז זה הצעד הראשון, כן? הצעד הראשון, אני חושב שצריך לעשות, וזה, אני אחר כך ארחיב על זה אולי קצת יותר, זה באמת גם בטיפול עם המטופלים שלנו, לעבוד על הורדת המרכזיות של האני. כמתכון להורדת סבל. אבל אני אעצור כאן ואני אמשיך אחרי זה להגיב. כן, בבקשה, שרון. קצת דיברנו על זה רגע לפני שהתחלנו את השיחה, ואני אשים את זה כאן, תתייחס או עכשיו או אחר כך. כאילו, אני מודה לך על הדברים שאתה אומר, ואני חושבת שאני עסוקה בהם כל הזמן. ראשית, כי אני מאוד מזדהה איתם,
ולי הם מאוד עוזרים גם כאדם וגם כקלינאית, לקחת אחריות ולהסתכל החוצה ולמצוא משמעות. אני בקונפליקט תמידי עם מטופלים או אנשים שרוצים להתמקד בכאב שלהם, ואפילו נפגעים פגיעה עמוקה שאני מציעה להתבונן החוצה, או מדגימה את ההתבוננות שלי החוצה בדרכים שונות. וכאילו מאוד חשוב לי לשמוע על מה אתה חושב על זה. אחד, אני חושב שזה נורמלי שאדם יתמקד בכאב שלו. גם כשמסביבו יש כאב עצום, כן? ואני גם רואה חלק מהמטופלים באים ומתנצלים. כן, הם אומרים, אני מצטער בכלל שאני, אני בטוח שאתם שותפים למה שאני אומר עכשיו. מטופלים שבאים אומרים, אני ממש מתנצל שאני בכלל מדבר על הסבל שלי. כן, זה כאילו, יש כזה סבל בעולם, אבל אני מעוקד בסבל שלי. וזה בסדר, וזה אנושי לגמרי שאדם קרוב לעצמו. הנקודה היא, וזה אומרת את זה גם וירג'יניה וולף, אחד הספרים שלה, אומרת את זה מאוד יפה. החרדה שלי מתגברת כשאני מתמקדת בעצמי. שוב פעם, אם אני נורא חשוב, אז גם הכאבים שלי הם הרבה יותר גדולים. אם אני פחות חשוב, זאת אומרת, מה אני מציע למישהו שיש לו חרדת טיסה והוא יושב במטוס? כן, ועכשיו יש לו כל התסריטים הנוראים על מה שהולך לקרות לו. אני אומר לו, הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות, זה לפנות לזה שיושב לידך ולהתעניין בו. זה הדבר הכי טוב שתעשה לעצמך, אם תתעניין בו. כן, בתקווה שהוא לא עכשיו תנודניק. כן, אבל בהנחה שזה אדם חברותי ששמח שידברו איתו, דבר איתו, צא מעצמך, כן, צא החוצה. זה לא אנטי-טיפולי, זה לא, אתה לא צריך לוותר על עצמך, להפך, זה ייתן לך כוח. כן, היציאה החוצה מעצמך היא זאת שתיתן לך כוח, ולכן אני מבקש ממך משהו שהוא גדול ממך. אבל זה השאלה, זה דגש נורא חשוב, כי זה בעצם לא תפסיק להתמקד בעצמך, אלא תפנה את המבט, כאילו, מה כן תעשה. נכון. כאילו, לא די עם ההתמקדות בעצמך, אלא להפנות את המבט או להיפתח. נכון, כי אתה לא צריך לבטל את עצמך, אתה גם לא פחות חשוב מאחר. כן? אתה לא יותר חשוב, אתה גם לא פחות חשוב מאחר, ובאופן טבעי אתה ממוקד בעצמך, והיציאה החוצה, מעבר לזה שתכף אני אדבר על המעשה המוסרי שיש בזה, היציאה החוצה והמשמעות שמקבלים מהיציאה החוצה, היא מעשה שהוא לטובתך, הוא עושה לך טוב. אבל אני חושב שהשאלה היא, באמת העלית פה המון נושאים שבאמת יכולים להיות העוגנים של השיחה שלנו, אבל אני חושב שהשאלה המרכזית פה היא, האם זה נכון עכשיו? זה נראה לי שיחה שמתאימה לעוד 3 שנים. זה אתה אנשים חוו זוועות בחיים שלהם. אני יודע על המקרה הזה שבו החיילים שלנו הרגו 3 מהחטופים. זה מקרה ששבר אותי, ששבר המון אנשים. אני עוד בשבירה, אני עוד במקומות האלה של אני לא יודע אם עכשיו זה נכון שאנשים שעברו את הזוועות האלה, ואפילו אנחנו, ישמעו שכרגע אנחנו צריכים לוותר על האני שלנו ולצאת מעצמנו. אני לא יודע אם זה השלב הנכון לעשות את זה. אוקיי, אז אני, זו שאלה מעולה. אני לא חושב שאתה צריך להגיד לבן אדם, צריך לוותר על עצמך. אתה צריך לעזור לו, והדרך הטובה ביותר לעזור לו, היא להפנות אותו החוצה. זה לא שאתה אומר לו, לא, עכשיו אתה חייב לוותר על עצמך כדי להתקדם הלאה. לא. תראו, אחד הדברים המעניינים, שאני שמעתי על זה לא כך מזמן, אולי אפילו הזכרתי את זה פעם, אולי אפילו בהרצאה הקודמת כאן, שבזמן של משבר, חוץ מהורמוני הסטרס, מופרש גם אוקסיטוצין. אתה אומר, מה להורמון החננה הזה, במצב מלחמה, במצב של משבר? מה עושה שם אוקסיטוצין בסיפור? כן? זה הורמון האימהות בעצם, מה? האימהות והקרינג. זה כן, הורמון כן, של הורמון אימהות האהבה, וקרינג. כן, של קרינג, של אהבה, של מה עושה שם, מה החננה, אתה במלחמה. כן? ואני חושב שזה לא, אני חושב שזה לא במקרה. אני חושב שזה, מי אני שאני אגיד, כן? אבל אני חושב שיש לזה משמעות, שאפשר, אפשר להשתמש בידע הזה, כן? שאתה בעצם יכול, במצב של מצוקה, אתה יכול או להתכנס בתוך עצמך, כן? ולהגן על עצמך בכל מחיר, או להפנות את המבט החוצה.
כן? ולהושיט יד לחבר שלך. וכאילו, ויקטור פרנקל אמר את זה, הוא, הרי יש לו את הוויכוח הגדול הזה עם הפסיכולוגים ההומניסטים האחרים, ובעיקר, אני חושב, עם מאסלו, עם הפירמידות הצרכים של מאסלו, שמאסלו אומר, אתה חייב את התשתית, קודם כל של הביטחון, הפיזי, האוכל, שלא יהיה לך קר והכל, ורק אחרי זה אתה יכול לטפס במדרגות של הרוחניות. הוא אומר, זה לא מה שאני ראיתי, אני ראיתי שבמחנה ריכוז, אני ראיתי שלאנשים הייתה אופציה. הייתה להם את האופציה לגנוב את פת הלחם האחרונה של החבר שלהם, או להתחלק עם פת הלחם האחרונה עם החבר שלהם. זאת אומרת, והוא אומר, אני מאמין, עכשיו, אתה יודע, מי שרד? זה שגנב את פת הלחם, או זה שחילק את פת הלחם, אני לא יכול להגיד בוודאות. כן? אני לא יכול להגיד בוודאות, כי יכול להיות שזה שנתתי את חצי פת הלחם שלי, בגלל זה מתתי. כן? אבל אולי זה לא נורא אם מתתי בצורה הזאת. כן? וזה ש... כי זה שנתתי את חצי פרוסת הלחם שלי, נתן לי משמעות. כן? נתן משמעות לחיים שלי. אולי אפילו נתן משמעות למוות שלי. כן? אז כן, אני חושב שהקטע הזה של ראיית האחר, זה כן לעכשיו. ואני רוצה, אחרי שדיכאתי אתכם רגע עם ויקטור פרנקל, עם מה שהוא אמר שם על העצבות ועל הכל, באמת היה מדוכא, הוא היה מדוכא. אני רוצה, וזה יחבר אותנו, אני חושב, יותר טוב אולי גם להמשך, להקריא לכם עוד משהו שהוא פרסם בעיתון, במרץ 1946, פרנקל העביר קורס במכללה לחינוך מבוגרים בווינה. ולקורס הוא קרא, עיון בסוגיות בנות זמננו, ובבעיות היומיום מנקודת המבט של פסיכיאטר. הנה פסיכיאטר שמתעניין בחיים, בעולם, כן? לא יושב בחדר שלו. והקורס היה בעצם סיכום של 5 הרצאות שהוא נתן ברחבי אירופה, בשנה הראשונה אחרי המלחמה, מיד אחרי המלחמה. וביום תחילת הקורס הוא פרסם מאמר באחד העיתונים הווינאיים, הוא קרא למאמר וינה והטיפול הפסיכיאטרי. ומה הוא אומר? הוא אומר, בסוף המאמר הוא כותב את מה שאני חושב, כאילו, אני חושב שזה הטרנינג פוינט של כרגע של, מבחינתי, של עולם הפסיכותרפיה עכשיו. הוא אומר, אבל בווינה, רוחה של הפסיכותרפיה עדיין קיימת, עדיין חיה. ולמרות הכל, ויש לקוות שמוקדם ככל האפשר, נוכל לצפות שווינה, ערש הולדתו של הריפוי הפסיכיאטרי, תהיה גם מקום לידתו מחדש. לידה מחדש של פסיכותרפיה שמודעת לתפקידה בחברה, במיוחד בזמנים של מצוקה פנימית וחיצונית, ולאחריותה לעולם שממתין לשיקום רוחני וחומרי כאחד. העולם שלנו אין ספק, המלחמה עוד לא הסתיימה, כן? לרוע המזל, כן? אבל העולם שלנו קורא כבר עכשיו לשיקום רוחני וחומרי כאחד. ובענייננו יותר השיקום הרוחני. והפסיכותרפיה שאנחנו מציעים היום ורוצים להציע למטופלים שלנו, חייבת להיות פסיכותרפיה שנוגעת בקהילה, שנוגעת בערכים של קהילה, שמנסה לעשות תיקון. אנחנו, אף אחד מאיתנו, נגיד אחרי טראומה, הרבה פעמים אנשים אומרים, אני רק רוצה לחזור למצב המסודר והמאורגן שהיה קודם. אף אחד מאיתנו לא רוצה לחזור למצב שהיה קודם. המצב שהיה קודם הוא זה שהביא את השבר הנוראי הזה. אנחנו רוצים תיקון, אנחנו רוצים לעשות משהו אחר, ואני חושב שהתרומה של הפסיכותרפיה, אני קיבלתי צמרמורת שקראתי את זה. 35 שנים מאז תחילת ההתמחות שלי, וההתעוררות של אי הנוחות שלי מהפסיכותרפיה הקיימת, ופתאום מישהו אומר את זה בצורה כל כך בוטה, כל כך מרגשת, הוא אומר, הגיע הזמן לפסיכותרפיה אחרת, שלא מתמקדת רק בפרט, כן? אלא מייצר תיקון ויכולה לייצר שינוי חברתי, ומבחינתי שינוי חברתי, הקשר של פסיכותרפיה לשינוי חברתי יכולה להיות רק בדרך הזאת של לעזור לאנשים לשפר את יכוליות החיבור שלהם לאנשים אחרים. ואם אני הופך להיות קצת ויקטור פרנקל, אפילו קצת יותר מדי אולי, הדרך היחידה לעשות את זה היא דרך הערך המרכזי שויקטור פרנקל תופס אותו כערך מרכזי, וזה הערך של האחריות. אדם אחראי.
ויקטור פרנקל אומר באיזשהו מקום, מה שמאפיין את האדם זה שני דברים. זה שיש לו אפשרות בחירה ואפשרות לקחת אחריות. ואני חושב שאנחנו צריכים לפתח פסיכותרפיה שמכוונת, אני מודה שזה קצת קשה לי להגיד את זה, כי תמיד אמרתי, טוב, אנחנו נגיד אפילו באקט, בגל שלישי, אנחנו רואים לאנשים מה הערכים שלך, תבחר את הערכים שלך, תפעל לפי הערכים שלך, ועכשיו בא לי להגיד, גם אם אולי יהיו כאן אנשים שיגידו, זה לא אתי, אני חושב שיש ערכים אוניברסליים שהם מוכרים בכל התרבויות וכל העמים, ולכן מותר לנו להטיף אליהם, ולהגיד, החברה תלויה, הקיום הרוחני, וגם הפיזי של החברה, תלוי בללמוד לקחת אחריות אחד על השני. וזה דבר שטיפול בהחלט, אני חושב, יכול לכוון אליו. אבל אז אין סכנה שנהפוך להיות המחנכים של המטופלים שלנו, מטיפים להם מה, איך נכון לחיות ובאיזה ערכים להאמין, אין סכנה כזו? כן, יש סכנה כזאת, אני מודה. יש סכנה כזאת, וזה מאוד לא מתאים לפסיכותרפיה, לא יודע, קונבנציונלית, אני מסכים, אבל מכיוון, כאילו, מה התירוץ שלי, למה מותר לעשות את זה? כן? כי זה משחרר את האדם מהסבל. עכשיו, אני אגיד כמה עניינים לגבי אחריות. אחריות זה לא דבר מובן מאליו. אנשים לא בהכרח ססים לקחת אחריות. כן? אחריות זה דבר מורכב. מצד אחד, אחריות זה הביטוי של החופש של הבן אדם, כן? לפעול למען הערכים שלו, זה נותן משמעות. מצד שני, אחריות זה דבר כבד. כן? דבר מאוד כבד. יש את המשפט המופלא של רב שמחה בוני מפשיסחה, שאמר שאדם צריך ללכת עם בשני כיסים עם שני פתקים שונים. על פתק אחד צריך להיות כתוב, חייב אדם לומר, בשבילי נברא עולם, כן? ועל הפתק השני, ואנוכי עפר ואפר. עכשיו, יש כאן משהו מאוד מוזר. אנוכי עפר ואפר זה כאילו, בן אדם יכול להגיד, אני ברגעים מסוימים באמת מרגיש עפר ואפר. אבל למה צריך להגיד, למה צריך להגיד, זה אמירה ממסכת סנהדרין, כן? למה צריך להגיד, חייב אדם לומר בשבילי נברא עולם? למה זה חובה? זה כיף. נכון? זה אמור להיות כיף להגיד בשבילי נברא עולם. כל העולם זה בשבילי, אני רק יכול לשבת עכשיו ולקצור את כל הפירות שיש לי מהעולם, כי העולם כולו שלי. אבל הפרשנות היא בדיוק הפוכה. למה אתה צריך להגיד, חייב אדם לומר? כי זה חובה. כי מה זה אומר? מה החובה בלהגיד, העולם נברא בשבילי, יש לי אחריות. אני צריך להתנהג כאילו, יש לי אחריות כאילו העולם נברא בשבילי. איזה אחריות עצומה זאת? איזה אחריות עצומה זאת שהעולם נברא בשבילי? אני אחראי על העולם? זו אמירה קיצונית מאוד. כן? זה לא אמירה, זה לא אמירה אנטי-נרציסטית וזה לא אמירה נרציסטית. ואגב, גם אנוכי עפר ואפר, מי שאמר את זה, אמר אברהם, כשהתווכח עם אלוהים על סדום. הוא רצה להציל את סדום, אמרנו, אם יהיו כך וכך צדיקים, אז אתה תשמיד את העיר. וכל הזמן אומר, אבל אנוכי עפר ואפר, מי אני בכלל שאני אגיד? אבל באותו זמן הוא מתווכח עם ריבונו של עולם, כן? ומנסה לשכנע אותו לא להרוס את סדום. ולאדם יש את הכוח להיות גם צנוע, כן? גם להיות צנוע וגם לקחת אחריות, והאחריות נותנת משמעות. עכשיו, אני לא יכול, מה זה אני יכול להטיף למטופל? אני יכול להציב בפניו את האופציה הזאת, כן? אני יכול להציב בפניו את האופציה הזאת בצורה ברורה, ולהגיד לו, זאת אופציה שמשקפת רב תרבותיות, זה לא איזה עמדה מאוד חריגה, ויש לה את הפוטנציאל לשחרר אותך, יש לה את הפוטנציאל לתת לחייך משמעות. אם זאת הטפה, אז השאלה שלך נכונה מאוד, כן, אני אגיד עוד איזה משהו שאני לא מפחד להגיד אותו עכשיו. כשעובדים בגל שלישי של CBT, אני אומר גם, היום אמרתי את זה, היום התחלנו פרקטיקום חדש, והסטודנטים הגיעו, התחלנו פרקטיקום חדש, אמרתי להם, תראו, אנחנו לומדים כאן איך לטפל, אבל אני מבקש מכם, אני עושה את זה בתחילת כל קורס וכל דבר, קחו איזה משהו שמטריד אתכם, שמציק לכם, לא משנה, בעיה נפשית, רוחנית, התנהגותית, ותלכו איתה לאורך הקורס, לאורך הלימודים של הפרקטיקום, ותעבדו על עצמכם תוך כדי הדברים האלה. תטפלו בעצמכם. אנחנו משתמשים בעקרונות האלה לחינוך.
כן? לחינוך, למניעה ולחינוך. באמת יש, השאלה שלך היא כל כך חשובה, כי עולם הטיפול מתערבב כאן בחינוך. אני מסכים, ולכן אני אומר שזה סוג של מהפכה. כן? זה סוג של מהפכה, אנחנו צריכים להפסיק לפחד. בעיניי, אוקיי? כמו דני, שאתה אומרת לי, תמיד תגיד לדעתך. כן? אנחנו צריכים להפסיק לפחד, וזה רגע כל כך קשה וכל כך חמור, שאנחנו צריכים לקחת אחריות גם אם יכעסו עלינו. דני, רק בסעיף ככה של מאיפה באים הרעיונות האלה, אז ככה דיברת על פרנקל, וככה מהקהל כתבו בצ'אט שזה נשמע כמו אדלר עם המחויבות לשייכות ולאהבה, נכון. ושזה מזכיר את הבודהיזם עם מבט אל הסבל של האחר. איך זה ברמה עיונית איזה יותר? כיף לדעת, איזה כיף לדעת שזה מגיע מכל כך הרבה מקומות. זה מגיע מהבודהיזם, זה מגיע מהיהדות, זה מגיע מהפילוסופיה הסטואית. כולם אומרים את אותו דבר, אז אולי גם לנו מותר להגיד את זה בגלוי. כן, את ויקטור פרנקל האשימו אותו שהוא דתי, שהוא הכניס את הממד הרוחני לפסיכולוגיה. כן? והוא אמר, אני לא מתבייש בזה. הוא אמר, לא אדם דתי, הוא לא היה אדם דתי. כן? הוא אמר, אני לא מתבייש בזה שהכנסתי את האלמנט, את האבן, את הרוחנית לתוך עולם הפסיכותרפיה. אני לא מתבייש בזה. ולכל הלועגים לו, והרבה לעגו לויקטור פרנקל, הוא היה מאוד בודד בשלבים מסוימים של הקריירה שלו, הוא אמר את אותה אמירה, שכמובן הוא לא היה הראשון שאמר אותה, אבל הוא אמר לפרויד, והוא היה בקשר עם פרויד, ופרויד הספיק לכעוס עליו. כי הוא פיתח כבר את הרעיונות שלו, התחיל לפתח אותם לפני המלחמה. והוא אמר לפרויד, לפחות לפי הסיפורים, כי זה סיפורים שאוהבים לספר, כי אוהבים לספר את זה להרבה אנשים, הוא אמר לו, שפרויד ממש אמר לו, מי אתה בכלל? מי אתה בכלל שתגיד את הדברים האלה? והוא אמר לו, אני גמד שעומד על כתפי ענק, ואני רואה קצת יותר ממך. אני מודה, אתה ענק. בלעדיך כנראה לא היה כלום. לא הייתה פסיכותרפיה, לא היה כלום. ואני קטן, אבל אני עומד על הכתפיים שלך, ואני אומר את זה תמיד גם לסטודנטים שלי, שאני מקנא בהם. אומר להם, אני שופך לכם, אני נותן לכם את כל מה שאני יודע, אבל אתם תדעו תמיד יותר ממני, כי אתם לומדים מהרבה אנשים, כן? אני יודע רק מה שאני יודע, אני כבר לא בגיל שאני לומד המון, אני משתדל ללמוד, כן? אבל אתם לומדים ולומדים ולומדים, ותדעו יותר ממני, זה בטוח, תדעו יותר ממני. אז זה לא רק, זהו, זה לא רק ויקטור פרנקל, אין ספק שזה לא, וזה הכיף, שזה לא רק ויקטור פרנקל. הייתה שאלה של עירית מתן, שאני לא בטוחה, אני מחפשת אותה רגע, אני לא בטוחה, אולי אני אקרא אותה כמו שהיא, כי אני לא בטוחה שהבנתי עד הסוף למה היא מתכוונת, אבל שבמהלך השנה האחרונה, בשסע הנורא שחווינו, אני מתארת לעצמי שזה המחאה, נוכחנו שפסיכואנליטיקאים רבים ובעלי שם התבטאו באופנים שהיו בהם אלמנטים של נקמה. אני לא יודע, לא בטוחה, אבל אני מניחה שהכוונה היא לגבי השלטון. איפה היו הקולות האלה שאתם נותנים להם מקום כעת? אתה רוצה להתייחס? אני לא, כאילו... אני לא בטוח שאני מבין את השאלה עד הסוף, אבל אני בהחלט יכול לדבר עוד קצת על נקמה. כן? אני באמת חושב שנקמה זו דרך לתקף את עצמי, כמו כעס. נכון? בן אדם, מישהו דורך עליו, אז הוא כועס, נכון? אז הוא כועס, או מבטא את הכעס שלו באלימות. כן? לכעוס בסדר, כן? אבל כשהוא מבטא את הכעס שלו באלימות, הוא מנצח, כאילו, באותו רגע הוא ניצח, כן? אבל מה קורה אם הוא מוציא את הכעס הזה על הילד שלו, כן? כי הילד שלו, לא יודע, העליב אותו, כן? והילד שלו לא יודע שאבא שלו בילדותו לא כל כך ראו אותו, ויש לו שם יבלת שלא רואים אותי, ועכשיו הילד שלו העליב אותו בקטנה, כן? ועכשיו האבא הזה עומד בקונפליקט, באקט קוראים לזה נקודת בחירה. הוא צריך לבחור בין לנקום, להכניס לו, לתקף את עצמי, אני אראה לו כאן מי, ולצאת חזק באותו רגע, ואחר כך מאוד להצטער, או לפעול לפי הערכים שלו, ולהגיד, רגע, הבן שלי זה הדבר הכי יקר לי בעולם, אני לא רוצה לדכא אותו, כן? אני רוצה שהוא יגדל והוא יתפתח, גם אם הוא יתנהג עכשיו לא בסדר, אני אגיב, כן? אבל אני לא אנסה לתקף את עצמי, כן? אני לא אנסה לתקף את עצמי, אני אנסה להיות במוד של חיבור אליו. כן? לא, אז התיקוף יכול להיות על ידי
התגוננות, והתיקוף יכול להיות על ידי התקפה, כן, התקפת נגד, כמו נקמה זו התקפת נגד, כן, שמשאירה בסופו של הדר את האדם עם תחושה של תוקפן, בודד ומנוכר. היא לא עושה את העבודה. עכשיו תראו כמה זה פשוט וכמה זה קשה. תחשבו על הדוגמה, האמת הכי, סליחה שהיא סטריאוטיפית. כן? זוג יוצא ממסיבה. כן? והגבר אומר, מה זה היה כיף? היה נהדר, נכון? היה נהדר. והבת זוג שלו אומרת לו, נהדר? אני סבלתי כל הערב. זה הזוועה. כן? ואתה גם לא ראית אותי. ולא ניגשת אליי וחגגת עם החברים שלך שם, ואני הייתי בודדה ואני הייתי זה. אוקיי. עכשיו יש לו נקודת בחירה. נכון? הוא אוהב מאוד את הבת זוג שלו, אבל היא עכשיו האשימה אותו באשמה נוראית. כן? שהוא לא רואה אותה, שהוא לא דאג לה, שהוא לא זה. והוא יכול לבחור, הוא יכול לבחור בכמה שיטות. כן? הוא יכול לבחור בדרך של התגוננות, שזה עדיין דרך של תיקוף. אני צריך לצאת מזה בסדר מהסיטואציה, אבל לא אכפת לי מהקשר. אני צריך להיות, לצאת צודק. מה פתאום, אני הגשתי לך כוס קפה, ואני הגשתי לך זה, ויין, ואני כל הזמן באתי, למה את אומרת זה? זה דרך אחת. כן? ויש לו דרך אחרת להתקיף אותה. כן? להתקיף אותה ישר ולהגיד לה, להפך, את התנהגת ככה, את היית לא בסדר, כן? או משהו כזה, וכולי. הוא יכול להגיד לה, הוא יכול להיכנס לתיקוף אחר. לתיקוף של שייכות, ולהגיד לה, וואו, את יודעת מה? אני ממש לא שמתי לב. מה גרם לך להרגיש ככה? אני ממש לא הרגשתי. מה גרם לך להרגיש ככה? עכשיו, באותו רגע הם מתחברים. כן? התיקוף הוא אחר. הוא לא יצא צודק, הוא לא יצא בסדר, הוא לא ניצח אותה, אבל הוא גם לא הפסיד. גם לא הפסיד. הוא התחבר אליה. כן? עכשיו, זה תיקוף של שייכות ונקמה. לא יכולה לתת תיקוף כזה. פשוט לא יכולה. אבל אני רוצה בכל זאת לשאול על נקמה, כי הנקמה היא גם התגובה כלפי המעוול. יש קורבן באותו רגע ויש מעוול. והנקמה היא גם הרצון של הקורבן לא להישאר קורבן, כן? להפוך את המעוול אפילו לקורבן, שיחווה את מה שהקורבן חווה. לכן התשובה היא... מה צריך להיות התגובה של הקורבן כלפי המעוול? Okay. התגובה כלפי המעוול, זה שאדם רוצה שאדם שפגע בו, ייפגע גם כן וירגיש כמוהו, זה נראה לי אנושי. כן? אבל זו תגובה שאף פעם לא תהיה תגובה מספקת. היא תשאיר אותו תוקפן ובודד. צריך להניש, המעוול צריך לקבל עונש. כן? אני לא אומר, גם זה שמבקש סליחה, זה עוד לא אומר שלא צריך לקבל עונש. כן? אבל עונש לא דורש נקמה. עונש זה תגובה למעשה שנעשה. איך אתה מגדיר נקמה, אדוני? מה, איך זה נקמה? נקמה זה בדיוק מה... איך אתה מגדיר... זה מה שהנר כרגע אמר. זה לתת לו, כן? עכשיו אני החזק, כן? אני אראה, זה סיפוק גם מהדבר הזה, כן? זה סיפוק מהדבר הזה. אני אראה לו עכשיו, אני אתן לו להרגיש את מה שאני הרגשתי, כן? זאת הנקמה. עונש זה משהו אחר לגמרי, הוא עשה משהו לא בסדר, אני רוצה להגן על עצמי, זכותי להגן על עצמי, כן? אני במלחמה איתו, אני אלחם איתו אם צריך, כן? אני גם אפגע בו אם צריך, אבל אני לא אפגע בו אם לא צריך, כן? אני לא אנסה לעשות לו את מה שעשו לי. זה לא נגמר טוב. לא נגמר טוב. ולכן גם מאוד אהבתי, עוד שנייה על העונש, מאוד אהבתי את התגובה של ויקטור פרנקל. כשהוא אמר את זה, והוא אמר דבר נושא, כשהוא אמר, אני לא באתי לנקום, כן, אני לא באתי לנקום, והוא אמר גם משהו מעבר לזה, שהיום יש שם הרבה דיון לגבי הרוע והאופי של הרוע, והאם יכול להיות רוע כזה, והאם כל אחד יכול להיות רע באופן כזה. הוא אמר את זה בצורה מאוד פשוטה, הוא אמר, אני לא שופט אף אחד. אני לא יודע מה אני הייתי עושה במצבים כאלה, ואני לא שופט אף אחד. מי שצריך להיענש, שיענש. הוא גם היה מאוד נגד אשמה קולקטיבית. כאילו, לגמרי, הוא אמר, בטח הנאצים צריכים להיענש וצריך זה, אבל לא הולכים עכשיו לשפוט את כל העם הגרמני, והוא המשיך לחיות בתוכה. כן, הוא המשיך לחיות עם השפה הגרמנית, עם האוסטרים, שזה לא בדיוק היה שונה מהגרמנים, הוא המשיך לחיות איתם. זה היה מאוד לא פשוט, וזה היה כואב, והוא חשב שזה דבר הנכון. כן, אבל אתה יודע, כאילו... מה שנראה לאחד נקמה, נראה לשני עונש. זאת אומרת, כאילו,
תודה, אני חושבת שאם נסתכל על, נגיד, התגובה של ישראל בעזה היום, חלק גדול מהציבור הישראלי זה נראה אקט של הגנה, לא אקט של נקמה. זאת אומרת, כאילו יש, זה בעיני הרואה. קודם כל אני קטונתי להגיד, כאילו אני לא יודע עד כמה הצבא באמת נזהר, כן? ואני גם מכבד את זה שאתה נזהר, אתה לא רוצה להיפגע, אתה לא רוצה להיפגע בעצמך מזהירות יתר או מזהו, אני לא יכול לשפוט את זה. אני דווקא זה הרבה פחות, כאילו מטריד אותי מאוד מאוד מה שקורה, מטריד אותי, ואני חושב במסגרת האחריות, יש לנו אחריות לא רק על עמנו, יש לנו אחריות על כל האנושות. כן, ויש לנו אחריות גם על ילד גם על ילד בעזה, ולא רק על הילדים שלנו, ולא רק על החטופים שלנו. יש לנו אחריות כוללת, וזה אין לי שום ספק. אם כבר יהיה לי טענה פוליטית, זה לא אם יש מלחמה, איך מנהלים את המלחמה, אלא האם באמת, או מה, איזה גדלות נפש הייתה צריכה לקרות למנהיג לא נקמני, כן, ואני כרגע מדבר מבחינה פסיכולוגית, אז לא פוליטית, כן, למרות שאפשר לראות גם את הדעה שלי דרך זה, כן, אבל תארו לעצמכם שהיה קם מנהיג אחרי האסון הנורא הזה, ואומר, זה נורא ואיום, אכלנו אותה, כן? פישלנו בגדול, כן? לא הסכמנו לראות את האנשים האלה כבר, לא יודע, 80 שנה. אנחנו לא נחזיר להם, אנחנו נגן על עצמנו, נחזיר, לא ננסה עכשיו אפילו לנצח אותם, יש ספקות גדולות בכלל אם אפשר לנצח, אבל, אלא בוא נראה מה קורה כשאנחנו מציעים דרך לחיבור, שזה לא בא בחשבון, כי מי רוצה עכשיו, מי רוצה דרך חיבור? בשביל זה אתה צריך להיות בן גוריון, אתה צריך להיות מישהו עם שאר רוח, שבא ואומר, רגע, לפני שאני רוצח, לא, סליחה, לפני שאני משטח ומשמיד והורס, אני מנסה אלטרנטיבה אחרת. כן? האם כשאין אלטרנטיבה אחרת, יכול להיות שזה מה ש... יכול להיות שזה רע הכרחי? יכול להיות. אבל מראש המנהיגות חשודה ברצון להחזיר את כבודם, כן? כבודם נפגע, כן? כבודם נפגע, לא צריך להרוס, אני לא יודע למה אנחנו כל הזמן גאים בזה שהרסנו והשמדנו, הושמד, איקס, עוד אחד ואיקס אחד, זה לגיטימי לרצות לנצח, זה לגיטימי לשחרר את החטופים, לא צריך ליהנות מהדבר הזה, וזה באמת כואב, זה מיותר, אין בזה צורך. אז דני, אני ככה רוצה, הייתה, זה כמובן מעורר סערות, כאילו, כי באמת זה מצב, עוד פעם, אם הדברים היו ברורים, הקווים בין, כאילו אני מסכימה עם כל מה שאתה אומר, אבל הקווים הם לא ברורים, כשאנחנו מתמודדים עם המציאות, בין נקמה במובן של התענגות על הסבל של האחר, או איזה, או, לבין פעולה של השבת הסדר, הגנה, שמירה, כל כך מבלבל, זה... אבל שרון, זה לא התענגות. בנקמה לא חייב להיות הקטע של ההתענגות על הסבל של אוקיי. הצד השני, אלא שהמטרה היא לא להעניש ולהחזיר את הסדר ואת ההגנה, אלא המטרה היא לצאת מתוקף, כן? ניצחתי, כן? הראיתי לו, כן? ניצחתי. זה לאו דווקא שהוא יסבול בדיוק כמו שאני סבלתי. יש גם הנאה מזה, זו אוקיי. בוודאי נקמה. אבל גם אם אני לא נהנה שהוא סובל, אני לא נהנה, אני לא סדיסט, אני לא נהנה מזה שאדם סובל. אוקיי. כן? אבל אני עסוק, כן? המוטיבציה שלי זה להיות מנצח. לא להיות בסדר, לא להגן על עצמי. אני רוצה לנצח. הניצחון הזה, אני כבר אמרתי את זה באחת ההרצאות, אני אמרתי מאבא שלי, שאתה לא יכול, שום דבר לא יש שלך אף פעם, לנצח. לא יש שלך. כל מה שיש לך אתה תאבד. כן? אתה לא צריך לנצח. כן? אתה לא צריך לרכוש עוד משהו, כדי להגיד, אני יותר חזק, אני יותר גמור. אתה צריך לא להיות פרייר. כן? אתה צריך לא לתת שיפגעו בך. זה בסדר גמור. אבל התיקוף הזה דרך אני חשוב יותר, אני שווה יותר, לי מגיע יותר, זאת בעיניי זאת נקמה, ואני שוב חוזר ומדגיש, ואני אומר, כל מה שאני אומר כאן, כמובן לדעתי, כן, ברור, מותר שזה שאנשים בדעתך. יחלקו עליי ויחשבו לגמרי אחרת, הכל כן, בסדר. אנחנו מאוד מתעניינים בדעתך, וזה, כאילו, אני רציתי קודם לשאול שאלה מהקהל, אבל לפני זה אני אגיד, אחד הדברים שמטרידים אותי זה, אם התגובה הזאת של לנצח, של להיכנס למאבק כוחני, של
היא לא אדפטיבית, אז למה היא כל כך, איך זה יכול להיות שהטבע ברא אותנו, ברא אותנו שהיא כל כך שכיחה, עד כדי שיש קושי אפילו להשמיע תגובה אחרת במחוזותינו כיום. זאת אומרת, כאילו, כאילו אני מוטרדת מחוכמת מחוכמת הרבים, אני לא רוצה להגיד המונים, זה נשמע הפחתת ערך, אבל כאילו, אם כל כך הרבה אנשים מגיבים ככה, אז אולי יש בזה איזשהו היגיון, שאני לא רואה יש אותו, היגיון. כי אני רוצה להתמסר לעמדה שאתה אומר, ואני אומרת, אבל לא, אני לא רוצה לזלזל בהמון אנשים שמרגישים שאנחנו צריכים שוק על ירך. אני לא מזלזל בהם בכלל, ואני אולי אביא את הדברים של קאנט, כשהוא מדבר על הרוע, על המקום של, על מה זה טוב ומה זה רע בעולם. וקאנט אומר, יש יצר טוב ויש יצר רע. יצר הטוב זה היצר לחיבור, ויצר הרע זה היצר להיפרדות ולהבלטה. אבל הוא אומר, אז למה קיים היצר הרע? כן? הוא אומר, היצר הרע הכרחי, כי כשבן אדם, הוא הכרחי באופן זמני. זאת אומרת, בן אדם, נגיד, הוא אומר, בלי זה, יש אפילו ציטוט, לא זה, לא, בטח לא זוכר את זה ממדרש, איזה מדרש רבה, שאומר, לולי יצר הרע, אדם לא היה מקים משפחה, לא היה נושא אישה ומקים משפחה ויולד ילדים. אם לא היה יצר הרע, יצר כאילו להבליט את עצמך, כן? היצר לשלוט, להתרבות, כן? להתחזק. אפילו היצר לייצר דברים חדשים, הוא הרבה פעמים, מה שמוביל אותו זה מוטיבציה של האגו, כן? וכנראה בלי זה לא הייתה תנועה בכלל קדימה. אבל כשזה נשאר מזוקק בצורה הזאת ואין את הריסון, הוא אומר, מה שמאפשר לרע להיות כאן בעולם ועדיין להיות בסדר, זה אם הטוב יודע למתן אותו. אם הטוב יודע להפוך את האגו, את הרצון הזה, לתקף את עצמך דרך הישגים, להפנות אותו לטובת החברה. ואז הרע, איך הוא קורא לזה? הוא אומר אפילו, זה תרמית של הטבע. הרע זה תרמית של הטבע, כן? שעוזרת בסופו של דבר לטוב. אבל אם הרע נשאר עצמאי, אם הרע נשאר אוטונומי, זה רע מאוד. אז זה מובן, היצר הזה הוא קיים בכולנו, אני חושב. כן? בכולנו, אני חייב להגיד, כאילו, להתוודות אולי, כן? גם אני ברגע הראשון ממש הרגשתי רצון לנקום. כן? רצון לנקום, אבל עצרתי את עצמי. טוב, אני גם לא בדיוק זה שנוקם ומחליט גם לא לנקום, כן? אבל בתוכי, כן? ניתנתי את עצמי, אמרתי, לא, זה לא נכון. צריך להתגבר על הרצון הזה, אבל הרצון הזה יש כנראה איזשהו ערך של תנועה, של תנועה, של התפתחות, כן. אני דווקא מאוד כן. מאמץ את הדברים של קאנט, אני חושב שיש בהם היגיון רב. אני מזדהה איתך, מתחברת גם במובן של, כאילו, אני יודעת, כאילו, המעגלים של מי חזק יותר, יש להם, גם השאלה אם הם יעילים, זאת אומרת, נניח צודקים, ערכיים, אבל יעילים, זה לא משאיר מעגל אינסופי, אבל אנשים ככה שואלים בתוך הצ'אט, באיזה מידה אתה לוקח את העיקרון הזה גם ליחסים בין אישיים, למשל קרן עוז אומרת, בטיפול אנחנו פוגשים לא פעם מטופלים שנעשה להם עוול על ידי הורה, בן או בת זוג, או קבוצת השווים, והחיים הם לא תמיד הוגנים. ואז היא מבקשת לשאול, איזה פתרון נפשי אתה מציע לקורבן שהמעוול שלו לא נענש? כיצד עומדים מול בן אדם שהמעוול שלו לא נענש, והאם אנחנו מנסים לעזור לו להפנות את המבט פנימה, ובאיזשהו מקום להתנתק מהדייד עם המעוול, כאילו האם אנחנו צריכים להתנתק מהמחשבה שהשחרור שלי יהיה קשור בעונש למעוול, איך זה משתקף ברמה היותר אינדיבידואלית? אני חושב שבאופן מאוד ברור, הדברים מאוד דומים, גם ברמה האינדיבידואלית. אבל אני לא יכול להתעלם רגע מאיזושהי הערה שצצה לי פתאום כאן בצ'אט בצד, שכאילו אנחנו מבטלים את מה שהצבא עושה עכשיו, הצבא עובד בשבילנו, ואנחנו כאן מפטפטים או מדברים, או מה שזה לא יהיה, גם ברור לי שיהיו גם תגובות כאלה, אבל אני רוצה להגיד ש...
צריך לעשות הפרדה באמת מאוד מאוד ברורה בעיניי בין האנשים שכרגע מקריבים את נפשם, כן, מקריבים את נפשם למעננו, כי נכנסנו למצב של חוסר ברירה. השאלה כרגע, אם היינו צריכים להגיע למצב הזה והכל, היא כרגע לא השאלה, כן, היא לא, בעיניי לא, אבל זה לא משנה כרגע, אנחנו שם, וכרגע מישהו מגן עלינו ושומר עלינו, כן, ואנחנו לגמרי בחרדה כל הזמן, לנפשו של כל חייל שנמצא שם, אז שלא יהיה איזה אי הבנה שאני לא חושב ככה, כן? עכשיו בחזרה לעולם הטיפול. למשל, אחרי טראומה, אחד הרגשות שאנחנו מחפשים דווקא זה את הכעס. הכעס, יש בו חיוניות, יש בו כוח בכעס. וברגע שאתה מזהה את הכעס, אתה יכול אפילו, זה אחד התרגילים אגב שעושים בדיבריפינג לדעתי טוב, שאתה מפנטז את הנקמה כדי שלא תצטרך לעשות אותה במציאות. לא עושים את זה עם ילדים, כי ילדים יכולים לבלבל בין פנטזיה למציאות. אבל אתה יכול, אני זוכר שעבדנו איזו תקופה עם הפליטים שהגיעו מאפריקה ועברו עינויים בסיני. והם לא רצו לדבר על מה שקרה. הם לא רצו לדבר על מה שקרה. אבל הם היו מדוכאים. הם היו מדוכאים. וכששאלתי אותם, מה הייתם רוצים לעשות לאלה שפגעו בכם, אז הם אמרו, לא, מה פתאום, כלום. כלום, ישפטו אותם, אנחנו בעד שישפטו אותם. וניסינו לגרות אותם, ולהגיד, לא, רק אתה והוא. רק אתה והוא, אף אחד לא ידע מה עשית לו. כן? מה היית רוצה לעשות? כן? אפרופו לשאלה שלך, הרי אנשים רוצים לנקום, נכון? ולאט לאט התחיל הכעס הזה לבעבע, כן? ובסוף הם הצליחו להגיד דברים מאוד מאוד קשים, מה הם היו עושים, ואחרי זה היה שחרור. הייתה רגיעה, כן? הייתה אפשרות לקחת עכשיו את הכעס לדברים אחרים, כן? לקחת, כעס יש בו הרבה חיוניות. בוא נעשה משהו עם הכעס. עכשיו, אני לא מציע את זה בתור טיפול לכולם, לפנטז נקמה, כן? אני לא בטוח שזה נכון לכולם. זה יכול להיות ערוץ אחד, כן? אני חושב שהצעד היותר משמעותי זה מה שדיברתי עליו קודם. וזה העבודה, שהיא עבודה מאוד מאוד קשה. אני חושב שאני עצמי עובד עליה כל החיים שלי, ואני רחוק מלהשלים אותה. יש את הסיפור, אני כמעט בטוח סיפרתי אותו, אבל הוא סיפור שווה. שווה לשמוע אותו עוד פעם, אם יש כאן אנשים שהיו גם בהרצאה הקודמת, על בן אדם שהולך בעיירה, ורואה ליד המגדל של הכנסייה, שלושה מלאכים מרחפים. והוא אומר להם, וואו, איך אתם מצליחים לרחף? אז הם אומרים לו, לא, אנחנו פשוט לא לוקחים את עצמנו ברצינות. זה הכל. זאת אומרת, משהו בסכמה, כן, של הקורבן, כן, קשור בחשיבות שאני נותן לעצמי. עכשיו, זה לא ביטול עצמי. אנחנו לא אמורים לבטל את עצמי. כן? אנחנו רק לא אמורים להיות ממוקדים בחשיבה שלנו, ברגשות שלנו, בהתנהגות שלנו, כל הזמן בעצמנו. ולכן, אני אומר, אותו דבר. אנחנו, אדם שפגעו בו, שמי שפגע בו לא נענש. כן? האנס שאנס אותו מסתובב מעבר לכאב שאולי הוא יפגע באחרים. כן? מה שהוא צריך לעשות זה לוותר, לא לוותר לו, לוותר לעצמו, כן, על ההתעסקות בזה. איך אמרה לי ילדה מנתיב העשרה? היא אמרה לי, אחרי שדיברנו על זה בקבוצה, היא באה אליי שבוע אחרי זה ואמרה לי, הצלחתי לתת למחשבה שלי לנוח. זה מה שהיא אמרה לי, הצלחתי לתת לה לנוח. כן? אפילו לא ויתרתי עליה עד הסוף. כן? אני נשארת עם איזשהו כאב לא פתור, כן? ואני יודעת שאני לא יכולה לפתור אותו. שאגב, זה אחד מרכיבי החוסן הכי חשובים, נכון? לחיות עם דבר לא פתור, לחיות עם בעיה לא פתורה, בין אם זה בעיה ענקית, ובין אם זה בעיה קטנה. יש כאלה שיצליחו בזה יותר, ויש כאלה שיצליחו בזה פחות. אבל כשאנחנו מדברים על מה זה לייצר חוויית שליטה מחדש בחיים, אז יש לנו את שני המרכיבים. יש לנו את המרכיב של לעשות את מה שאני אחראי עליו ומה שביכולתי לעשות, ולוותר על מה שלא בשליטתי. וזה מייצר חוויה של ביטחון.
ולכן צריך לוותר. עכשיו, כדי לוותר, אני צריך לעשות איזה שינוי בתפיסת האני. כמו שאמרתי, אני צריך לעשות שינוי בתפיסת האני. עכשיו, אני לא יודע, 40 שנה שאני עובד על עצמי, אני הייתי נעלב כשהייתי מפסיד במשחק מונופול. כן? למרות שזה 99% מזל. כן? מאוד פגיע, מאוד רגיש לכבודי, מאוד נעלב, מאוד זה. עכשיו, גם השנים עושים לזה טוב, לדברים האלה, אתה מקבל קצת פרופורציות. כן? אבל המטרה שלנו בטיפול זה לקדם אנשים מעבר לגיל הכרונולוגי שלהם, שלא רק כשאתה מגיע לזקנה, תוכל להגיע לתובנות שאולי אתה לא כל כך חשוב, כן? אלא שגם בגיל יותר צעיר, בלי לבטל את עצמך, כי באמת אין כאן ביטול עצמי. להפך, יש כאן שחרור עצמי. כן? זה משחרר אותי לעשות את הבחירות שלי ולא להיות תקוע ברצון לנקום וברצון שמישהו יענש. זה עונש לעצמי. כן? זה, כמו שאומרים, שנאה זה עונש עצמי. כן? ויש כלים, יש בפירוש כלים, כלים שקשורים בהרחבת קשב, כן? אבל כל הכלים האלה, מה המרכיב המרכזי בהם? מה ההבדל המרכזי בין הרחבת קשב להסחת דעת? שבהסחת דעת אתה מנסה לא לחשוב על משהו ולהרגיש טוב, ובהרחבת קשב אתה מסכים להרגיש רע, ואתה מרחיב את הקשב שלך ואתה מתמקד במה שחשוב לך. דני, וזה משהו שאפשר לעשות. מישהו שביקר בהירושימה סיפר לי משהו שמאוד מזכיר את מה שאתה אומר, שהיית מצפה שעיר כזאת, אחרי פצצת האטום שהאמריקאים הטילו עליה, תהיה מלאת זעם ונקמה באמריקאים. זה לא קיים בכלל. הכל שם, האמריקאים כמעט לא מוזכרים שם. בכל המצבות ובכל המוזיאונים זה הכל כאב, עצב, רצון לתיקון, רצון בעצם לשנות דברים, להכיל. אין שם באמת שום זרם ונקמה, ובאחד האסונות המחרידים שבני אדם גרמו לבני אדם אחרים, אז זה מאוד מסתדר. אבל אני חושב אבל שהמצב שאתה מתאר הוא מאוד מאוד מתאים ואפשרי כשיש אחרי המלחמה. כלומר, כשאדם מרגיש כבר בטוח, הוא יכול להשתחרר מהנקמה, והוא יכול לחשוב על תיקון, והוא יכול לרחם על אזרחים תמימים מהצד השני שנפגעו. אבל כשאדם נמצא במצב של סכנה, ואומה שלמה נמצאת במצב של סכנה, ומפציצים פה בטילים, והקיום לא בטוח, והילדים שלנו נמצאים בצבא ונלחמים, אני לא בטוח שאפשר להגיע למצב כזה, אני אפילו לא בטוח שזה טוב להגיע למצב כזה, כי כשאתה במלחמה, אתה באמת נדרש לראות באויב שלך צד רע, שאתה צריך להציל ולהשמיד ולחסל, ומאוד קשה להיכנס לשדה קרב עם עמדה קנטיאנית, היא אפילו יכולה לסכן אותך. כן, אוקיי, אז אני... כן. אני רוצה רגע להצטרף... לצערי טיפה להקשות בכיוון שהנר אמר, להצטרף במובן שבצ'אט ובכלל הקהל לא קל, או חלק מהקהל לא קל עם הדברים שאתה אומר, כי אני חושבת שבעוד שאתה מנסה לדבר על איזושהי נגיד עמדה רגשית שאתה חושב שיכולה להוביל לתיקון, להחלמה, לאיחוי, אז קשה לו לשמוע את זה כביקורת על הצבא או על המלחמה, וזה מכניס אנשים למקום של איפה התיקוף של הרוע שנעשה מולנו, איפה התיקוף של האיום הקיומי שלנו. אוקיי, אז זה שני דברים שונים. מעמדה של להגיד, כאילו הרעיון של לוותר על הצורך לנצח או להתמקד בעצמי הוא נכון, אבל כאילו שאתה שם אותו במקום שאומר שכאילו יש בו ביקורת על העמדה הלוחמת, זה מכניס איזשהו בלבול מערכות בתוך השיח. לא, אז אני אבהיר את זה. אין לי ביקורת על העמדה הלוחמת עכשיו, כי הגענו למצב של אין ברירה, כן? אין לי שום ביקורת. בטח לא ביקורת על החיילים שנלחמים, ואין לי שום ביקורת. יש לי אגב ביקורת על מישהו שעולה על המגדל של המואזין וצועק משם שמע ישראל, או אני יודע, או לא יודע, כל מיני דברים אחרים. יש לי, אז אין לי ביקורת על המלחמה, או יש לי ביקורת על הבסיס של המלחמה. אין לי ביקורת על הלחימה, ברור לי, אני בעצמי הייתי חייל במלחמת יום כיפורים, אני יודע גם מה זה ללחום מלחמה עם תוך כדי כעס. אני יודע, כאילו, אנחנו לחמנו,
וכעסנו, לא רק על האויב, כעסנו, כעסנו ונלחמנו, כי ידענו שעכשיו אנחנו במצב של אין ברירה, למרות שאולי לפני כן לא היינו במצב של אין ברירה, ונלחמנו, כן, ולא רוצה להשתמש במילים יותר גבוהות מהדבר הזה. אני רוצה כן להתייחס לזה שבתוך מצב של סכנה, אפילו בתוך מצב של סכנה, ובעיקר אם הסכנה מתמשכת לאורך זמן, יש הסתגלות, ואנשים חווים חוויה של ביטחון. תחשבו למשל על חייל, חייל שיוצא לקרב עכשיו. נכון? זה אנושי לפחד. כן? זה אנושי לפחד. אבל רוב החיילים יגידו לכם שכשהם נמצאים בדיוק בקריטריונים שדיברתי עליהם קודם, כשהם מרגישים ככה, כשהם מצוידים כמו שצריך, שהם עטופים בחברים שהם סומכים עליהם, שהם סומכים על המפקד שלהם, כן? שהם מבינים שזו מלחמה שחייבים עכשיו להילחם אותה, הם יודעים מה לעשות, הם מרגישים בטוחים. עכשיו, הם לא מטומטמים, הם יודעים שהם יכולים להיפגע, אבל החוויה היא חוויה של ביטחון. אחרת כנראה חיילים לא היו יוצאים לקרב. עכשיו, ברור שברגעים מסוימים אתה גם יכול לפחד, ויש חיילים שפחדים יותר, ויש חיילים שפחדים פחות. אתה מדבר עם טייסי, עם טייסי קרב, כן? טייסי קרב שנמצאים בסיכון עצום, כן? מי שראה את הסדרה על הטייסת במלחמת יום כיפור, כן? אתה רואה את האנושיות שלהם, כן? אבל כשהם נמצאים בתוך הקרב, הם שמה. למה? כי הם מרגישים שהם יודעים שהם מאוד במצב סכנה, אבל הם שולטים במה שהם, הם יודעים שהם טייסים טובים, הם יודעים שהם שולטים במה שהם צריכים לעשות, הם עושים כמיטב יכולתם, והם מצליחים לעשות את ההפרדה בין מה בשליטתי ומה לא בשליטתי. ואז יכולה להיות חוויית ביטחון. ושוב, אני תמיד מביא את הדוגמה הזאת, את הדוגמה של נסיעה באוטו, זה תמיד שם, נסיעה באוטו זה דבר מסוכן, ורוב האנשים מרגישים ביטחון כשהם נוסעים באוטו. הסיבה היא שהם שומרים על הכללים, אני מתנהג באחריות, האנשים שמרגישים חרדה בזמן נסיעה, זה אלה שמנסים גם לשלוט במה שלא בשליטתם. שמנסים לדעת גם מה הנהג הוא יעשה, ואולי כאן בור, יהיה כאן איזה בור בכביש בפנייה ימינה, ואז הם נמצאים בחרדה. אבל מי שמחזיק באמירה, אני עושה כמיטב יכולתי, כן, ואני לא מרגיש חסר יכולת, כן? אני מרגיש שיש לי יכולת ואני עושה כמיטב יכולתי, למרות שאני יודע שיש סכנה, אני יכול להרגיש חוויה של ביטחון, והתנאי לזה, ועכשיו אני מתחבר ענר למה שאתה אמרת בהתחלה, זה ההבנה שאני לא יכול להיות רגוע עכשיו. אוקיי? אני ראיתי שהדבר שעזר הכי הרבה, אנחנו ממש חודשיים, יום ולילה, לא רוצים, יום וערב, כן? לא לילה, לא ישנים שם, חודשיים וחצי עם תושבי נתיב העשרה. אני מכיר שם, לא רוצה להגיד את כולם, רבים מהם. אני יודע שאחד הדברים שהכי עזר לה, ההורים היו מוטרפים מזה שהם לא הגנו על הילדים שלהם, אחד, ושתיים, שהם לא יכולים עכשיו להרגיע את הילדים שלהם. הם הרגישו הורים רעים, הרגישו נורא. והדבר שהכי עזר להם, זה שאמרנו להם, אתם לא יכולים להרגיע אותם עד הסוף. אתם יכולים לחבק אותם, אתם יכולים להיות איתם, אתם יכולים לדבר איתם, לשאול אותם איך הם מרגישים, לא לפחד, לשאול אותם מה אתם מרגישים. אבל אתם לא יכולים להרגיע אותם עד הסוף. תקבלו את זה. כן, וממש אני הרגשתי, ובאו אליי כמה הורים, גם אחר כך אמרו, זה מאוד מקל עלינו. ההבנה הזאת היא שזה חלקי, נכון, אנחנו לא יכולים להיות רגועים. אנחנו פשוט לא יכולים להיות רגועים, וזה בסדר, ובתוך התנאים האלה, שאנחנו לא יכולים להיות רגועים, כן, בתוך התנאים האלה, אנחנו יכולים להרגיש יותר טוב. ומי שמכיר, יש כאן כמה אנשים בטח שמכירים, את מבחן היד שאני מאוד אוהב לעשות, כדי לראות אם אנשים הם מצליחים לשחרר את היד שלהם. כשאתה עוזב להם את היד, אתה אומר להם, אל תעזור לי, ואתה מצפה שבן אדם יוכל, שהיד שלו תיפול, כן? שהיא תוכל ליפול. וזה איזשהו מדד ליכולת לשלוט, ליכולת לשחרר. כי השליטה היא גם היכולת להחזיק, אבל גם היכולת לשחרר. אם אתה לא יכול לשחרר, אין לך חוויית שליטה. ואז עשיתי את זה לאחד מכיתת הכוננות שם. בחור מקסים ובאמת גיבור. אין ספק איש גיבור שהגן בחירוף נפש על משפחתו ועל כל המושב, והיד שלו נשארה באוויר. וניסיתי להגיד לו שזה שהוא לא יכול להרפות עכשיו, כן? שכדאי ללמוד להרפות עכשיו, משהו כזה. אז הוא אמר לי, לא, לא, לא. הוא אומר לי, אני לא רוצה להרפות עכשיו.
אני לא רוצה. וניסיתי עוד לרמוז לו שהוא גם לא יכול, אבל שזה בסדר שהוא לא יכול, אבל הוא לא היה מוכן לקבל את זה. כן, הוא אומר, לא, אני לא רוצה כרגע לשחרר. לא צריך כרגע לשחרר. עכשיו, ברור שהוא משחרר כל מיני דברים, אחרת הוא לא יושב שם בחדר. כן? הוא עדיין ישב עם הרובה עליו, כן, עם הרובה עליו, אבל עדיין הסכים לשבת שם. כן? ולא לעמוד בדלת עם הרובה, למרות שהמוח שלו אמר לו, תשמע, כמו שאז הפתיעו אותך, גם עכשיו יכולים להפתיע אותך. אז אנחנו לא יכולים להיות רגועים לגמרי, וצריך לקבל את זה שאנחנו לא יכולים, והקבלה הזאת מאפשרת לי להיות בחוויית ביטחון סבירה, ואפילו משתפרת עם הזמן, אבל המרכיב שאני כן חושב שאנחנו כבר, אני ממש מרגיש שצריך להתחיל לדבר עליו, זה המרכיב של התקווה. כן? את חייבים להכניס את התקווה, והתקווה כאן דורשת תיקון, כי אף אחד, וזה לא משנה מה, וכאן אני מקווה שגם אלה שכועסים עליי, לא יכעסו על מה שאני אגיד עכשיו, שאף אחד לא רוצה לחזור למצב הקודם. כולם חושבים שצריך להיות כאן איזשהו תיקון. לא כולנו מסכימים על איזה תיקון צריך להיות. כן? לא כולנו מסכימים, אבל כולם מסכימים שצריך להיות תיקון, ואני באמת מתפלל שנוכל להגיע לתיקון הזה ביחד, ולא שכל אחד, ושנצליח להגיע לתיקון הזה ביחד. זה מה שאני יכול, זה מה שאני יכול להגיד. כן. כאילו, אני חושבת שהכאב של האנשים ככה, מרים כותבת את זה, כאילו זה באמת, ענר גם שאל את זה קודם, אם בזמן הזה שיש עוד חטופים וחיילים בקרב, האם נכון לעסוק בסוגיות כאלה, האם אפילו בין מטפלים, או שואלת מרים, יש לזה רלוונטיות, איך העמדה הזאת היא כרגע רלוונטית לחדר הטיפול, לגמרי רלוונטית. ושזאת עמדה שמאוד מכאיבה לה, במובן הזה שכאילו יש נתק בחוויה שלה בין המציאות של החטופים והלוחמים לבין איזושהי ציפייה של לעזוב את עצמי או להסתכל החוצה או לוותר. אבל שרון, זה אותו דבר, זה בדיוק זה. אני חושב שאתה לא יכול להמשיך את החיים שלך היום בלי סולידריות קיצונית עם החטופים ועם אנשים שסובלים, ולהפך. אני חושב שראינו כאן חברה באמת, איזה אין לי מילים, אין לאף אחד מילים, כמו שאין לנו מילים לתאר את האסון, אין לנו מילים לתאר את האחווה ואת השיתוף ואת העזרה ההדדית, והפסיכותרפיסטים, לא משנה, המטפלים למיניהם, כל אחד כל כך, כזאת תרומה ובהתנדבות, כאילו, זה לא, אין כאן סתירה בין הדברים. ממש לא, אני חושב שכולנו... אני חושב שאולי... כן. כן. אני חושב שאולי השאלה היא כזאת, מתי לדברים יש קצב ותהליכים משלהם, כן? תאר לך שמישהי שנפגעת ממישהו שמכה אותה, אונס אותה, באה בזמן, בתוך הפגיעה עוד לא נגמרה, והיא באה לטיפול בזמן הזה, נכון? הרי לא נטיף לה שהיא עכשיו צריכה בעצם לוותר ולא להיות, היא כרגע באיום, היא כרגע בסכנה, היא ניצב רוע בלתי רגיל כלפיה, נכון? כל מה שנותר לנו לעשות זה לטייף אותה, להסכים עם זה שקיים רוע, להפסיק את הפוגענות שלה, של התוקפן, להשתתף איתה בכל מה שהיא עוברת. זה לא הכל, נכון? זה רק חלק. אתה לא יכול להישאר פשוט בזה. אני אומר שלפעמים להגיד לקהילה מוכה וחבולה, באותו זמן שהיא מוכה וחבולה, שהיא צריכה בעצם, יש לה, שזה לא מביא לכלום. אגב, אני מסכים איתך, נקמה באמת לא עושה תיקון ולא מביאה לכלום, אבל כשהקהילה מוכה וחבולה, זה, אני חושב שזה אולי זה מה שאנשים מגיבים, זה יכול להיות לא אמפתי כלפי הקהילה העמוקה והחבולה שכרגע היא צריכה להתגונן ולהיות במצב מלחמה, היא חייבת כדי להגן על עצמה, לעשות את כל הדברים שאתה אומר שהם מסוכנים, לזהות רוע, לרצות לנקום, לשלוח את החיילים, להרוג כמה שיותר מהאויבים, זה המוד ההגנתי ההישרדותי שהיא חייבת להיות בו, ואני חושב שבשלב הזה להגיד לה שהמוד הזה הוא לא טוב, הוא באמת מוד לא טוב, הוא מכוער, הוא מסריח, הוא לא נעים לנו, אבל כדי, ההרגשה היא שאנשים צריכים לעשות את זה כרגע כדי להתגונן, כי המצב מחייב אותם לזה. ואני חושש שלהגיד
לצאת מהמצב הזה, זה לא, זה קודם כל לא ישר, עלול לא לשרת את ההגנה, כי זה מה שנדרש כדי להגן, וגם עלול גם להיתפס כמשהו שהוא כרגע, הקהילה לא יכולה לעשות את זה, היא לא נמצאת שם, לפחות הרבה מהאנשים לא נמצאים שם כרגע. אז יש לי קהילה לדוגמה, אוקיי? יש לי, אני לא יודע מה אתה קורא קהילה, אתה מדבר אולי כל מדינת ישראל, כן? אבל יש לי דוגמה לקהילה שנפגעה, אוקיי? יש לי דוגמה לקהילת נתיב העשרה. אני רואה את האנשים שם. עכשיו, אתה יודע, אנחנו לא יומיים אחרי האירוע, אנחנו חודשיים וחצי, עוד מעט, כן? חודשיים וחצי אחרי האירוע. אבל דני, אנחנו בתוך רגע, האירוע, לא, אנחנו חטופים, בתוך ה... יש כן, שם לא. חטופים שמתעללים בהם יום-יום, סליחה, אנחנו בתוך סליחה. האירוע. חודשיים וחצי מאז תחילת האירוע, סליחה, אני מתקן את עצמי. חודשיים וחצי מאז תחילת האירוע. מלחמת העולם השנייה, כמה שנים היא הייתה? 6 שנים. כן? 6 שנים. המלחמה הזאת, אני לא יודע כמה זמן היא תקרה. אני לא חושב שאתה יכול להתייחס אל הקהילה בתור דבר אחד. אנחנו רואים את השונות הגדולה בתוך הקהילה. כן? יש אנשים שרק רוצים לרוץ קדימה. כן? יש שם אנשים שרוצים לחזור למושב. כן? יש אנשים שלא רוצים בכלל לדבר על מה שקרה, ויש אנשים שרק נשאבים לדבר על מה שקרה. כן? אני חושב שצריך, החוכמה היא, קודם כל לדעת מול מי אתה עומד, ואיך אתה יכול לעזור לו, ובגדול למצוא איזון. את אלה שנשאבים יותר מדי, וזה מביא אותם לחוסר אונים, ההתעסקות החוזרת והנשנית בדבר הזה, לעזור להם לצאת החוצה, את המכחישים המוחלטים, שגם הם בבעיה, לעזור להם, כן, להיות מסוגלים לאבד את זה באיזושהי צורה. אין כאן דבר אחד, אבל את התקווה אתה צריך כבר מעכשיו. ואני אגיד גם, לא חייבים שהחיילים ילכו עם, אתה יודע, עם סכין בין השיניים. יש מספיק סיבות להילחם טוב ולנצח, לא צריך בשביל זה להחדיר תחושה של נקמה, היא מראש נמצאת שם גם כן, לא צריך להלהיט אותה, מה שנמצא נמצא, אמרתי זה אנושי, זה לא לא אנושי לרצות לנקום, אבל אני חושב שלנו יש כן תפקיד, אני חושב שהפסקתי להיות פסיבי, ואני יודע שרכשתי לעצמי, אני בדרך כלל נחשב הגוד גיא, כולם אוהבים אותי, או אומרים שהם אוהבים אותי, ואחרי השיחה הזאת יכול להיות שיהיו הרבה שלא יאהבו אותי. ואני חושב להיות ניטרלי זה לא טוב. זה לא טוב. אז יכול להיות שיהיו כאלה שיחסו עליי עכשיו. אני אומר עוד פעם, אני מקווה, אני אפשר להילחם בלי שנאה. אפשר להילחם בלי רצון לנקום. אפשר להילחם כדי לנצח במלחמה. אפשר להפסיק להגיד בוא ננצח ביחד, אפשר להגיד בוא נתמודד ביחד. כן? אפשר לעשות דבר, אפשר לא לתלות שלטים על כל מסגד והראינו לכם ואני לא יודע מה, אפשר לעשות את זה מצד אחד. מצד שני, אני מבין וזה אנושי גם לפעול אחרת, כן? עד גבול מסוים. בגבול מסוים זה מתחיל לא להיות אנושי, כי אתה לא רוצה להיכנס לפשעי מלחמה. הערכה שלי שהצבא לא עושה פשעי מלחמה. כן? אני יודע שצהל מאוד מקפיד ומנסה לא לעשות פשעי מלחמה. ודווקא בדבר הזה אני כן סומך על אני סומך על הצבא. אבל זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להילחם למען הדבר הזה כל הזמן. זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לצאת עכשיו, ואני אומר שוב פעם, אני רואה שזה נותן לאנשים תקווה. סתם, אני אתן לכם דוגמה בעיניי מרגשת. יש לי קבוצה של תלמידי י' ב' בנתיב העשרה. הם היו 20 והם נשארו 17. 3 ילדים מהשכבה שלהם נהרגו. הייתה קבוצה מאוד מדוכאת שהתחלנו לדבר איתה. והם רוצים תקווה, כן? הם בהתחלה הרגישו לא נוח, כן? הם התחילו, בהתחלה הרגישו לא נוח לרצות לעשות דברים, כן? הם בהתחלה, אני אומר, מה זה בהתחלה? אתה אומר, זה עוד ממשיך, כן? אבל זה לא אותו דבר, הדברים משתנים כל הזמן. הם היו בתופת, כן? הם היו בתופת ויצאו מהתופת. אומר לי שם נער, אני קם בבוקר, הוא אומר לי את זה חודש אחרי. הוא אומר לי, אני קם בבוקר, ואני מרגיש כאילו זה היה אתמול. כאילו אין הווה. אין הווה. כל החודש הזה נמחק. כי אין הווה, וכשאין הווה, כן, כשאין הווה, אתה תקוע בעבר ובדאגות שלך מהעתיד. והיום הילדים האלה יכולים לדבר על תקווה. הם יכולים להגיד מה אנחנו רוצים לעשות בעתיד. למרות שאין להם כל כך לחזור, לא בגלל שנתיב העשרה לא נהרס כל כך.
רק חלק קטן נהרס שם. כן, אבל גם הם וגם ההורים אומרים בצד של שפיות, אומרים, אנחנו לשם, אנחנו לא רוצים יותר לגור על הקו של הגבול. כן, אבל אני רואה שהם רוצים לחזור לחיים. כן, גם ויקטור פרנקל אמר, סליחה שאני הופך להיות איזה חסיד אדוק שלו, הוא אמר, כבר עכשיו אתה צריך לבחור בחיים. אנחנו לא יכולים לחכות. אנחנו לא יודעים גם כמה זמן תימשך המלחמה הזאת. אנשים, אתה צריך לעזור להם לאבד את האבל שלהם, אתה צריך לא לשקוע בתוך האבל שלהם. הם לא רוצים שגם המטפל, זה נכון, המטפל צריך להיות עם המצוקה של המטופל. הוא לא צריך לזלזל בה, הוא צריך לכבד, הוא צריך לתת לה לגיטימיות. אבל הוא לא אמור לתת למטופל להישאר שם, במקום הזה. אין סתירה בין הדברים האלה, אין סתירה בין לכבד את העצב, לכבד את גם את הייאוש ברגע מסוים, כן? אבל לא להיסחף, זה התפקיד שלנו, להיות רגל אחד בפנים ורגל אחד בחוץ. כן? זה התפקיד שלנו כמטפלים, ואני חושב שאנחנו נחטא אם נישאר אולי במשהו קצת יותר קונבנציונלי של פשוט להיות, כן? פשוט להיות עם המטופל, ולהיות עם העצב שלו, ולתת לו את הקצב שלו. הקצב הוא, אנחנו לא, אנחנו, אנשים כאן מטפלים, יודעים לטפל, יודעים לא להאיץ, יודעים לכבד את הקצב של האדם, אבל אתה מכבד את הקצב שלו ואתה טיפלה, נותן לו איזה, אתה נותן לו חבל, כן? אתה נותן לו חבל להיתפס בו, אתה לא נותן לו לגמרי להתאושש לבד. למרות שאני אומר, אני בהחלט רואים אנשים מתאוששים לבד, כן? סתם, באמת, אני חושב, אני לא יודע כמה זמן יש לנו, עוד כמה דקות. יש לי דוגמה ממטופלת שלי שהייתה באה לטיפול בגלל חרדת מבחנים לפני המלחמה. ובזמן המלחמה, 10 ימים אחרי המלחמה, אימא שלה אומרת, מתקשרת אליי ואומרת לי, הילדה לא יוצאת מהממ"ד. חוץ מללכת לשירותים, היא לא מתקלחת, היא ישנה בממ"ד, הכל בממ"ד, היא לא יוצאת מהממ"ד. אמרתי לה, מה את אומרת לה? אז היא אומרת לי, אני אומרת לה שזה לא נורמלי. די, כבר כולם יצאו. מה הסיפור שלך? אז אמרתי לה, אל תגידי לה את זה. תגידי לה שהכל בסדר, שכל אחד בקצב שלו, שהיא עדיין זקוקה לביטחון של הממ"ד, וברגע שהיא תרגיש יותר בטוחה, היא תצא. אחרי יומיים, אני אקבל טלפון, היא יצאה מהממ"ד. יופי, הצילו, הצליח. אוקיי. עברו עוד יומיים, היא מתקשרת אליי עוד פעם ואומרת לי, אבל היא לא יוצאת מהבית. אמרתי לה, ומה את אומרת לה? אז היא אומרת לי, שזה לא נורמלי, שכל החברות שלה כבר בחוץ, וזה, והיא מפסידה את החיים, וזה. אמרתי לה, אבל למה? תגיד לה שזה נורמלי, שזה בסדר. כשהיא תרגיש מספיק בטוח, היא תצא. כשמה שחשוב לה, כשהערכים, שהדברים שחשובים לה, יהיו יותר גדולים מהפחד שלה, היא תצא החוצה. ואחרי יומיים היא יצאה. היא עברה תהליך טבעי, כן, שבה היא יצרה מחדש חוויית ביטחון, למרות שלא השתנה שום דבר ב4 ימים האלה. אותה כמות טילים נפלה על תל אביב ולא היה שום הבדל. זאת ילדה תל אביבית אגב, לא מנתיב העשרה. לא השתנה כלום, אבל יש איזושהי הסתגלות לחוויה של ביטחון, ומה שעזר כאן אגב, זה מה שאתה אמרת, ענר, זה לכבד את זה, כן? לכבד, אבל לא לתת לה לשקוע, אתה אומר, תן לה תקווה. אתה אומר, אוקיי, עכשיו בסדר, את מרגישה ככה, זה בסדר, את לאט לאט תרגיש יותר בטוחה ותצאי החוצה. כן? וצריך לשמור על האיזון הזה. צריך לשמור על האיזון הזה בין להיות, כן, להיות עם המטופל, ובין לעזור לו, להניע אותו קדימה, ולפעמים גם זה לא יספיק, מה שהילדה הזאת עשתה זה היה נהדר, זה קרה, ולפעמים אתה צריך גם לעזור לאדם לפסט את עצמו, כן, למתן את העוצמה של הרגש, כדי שיוכל לבחור בערכים שלו, כדי שיוכל לבחור במה שחשוב לו, וגם זה יהיה חלק מהטיפול, ללמד ויסות. כן. טוב, אני רואה מהתגובות שבאמת יש פה חומר נפץ, זה דינמיט, כי הנושא כל כך טעון וכל כך רגיש. יש פה באמת, תראה, יש את ה... אנחנו נמצאים, כמו שמלני קליין אמרה, בעמדה של פיצול, נכון? זה העמדה שבו כשאנחנו מפוחדים ומאוימים, אנחנו מתרחקים מהסכנה ומבחינים בין הטובים והרעים. והעמדה הזאת היא עמדה שהיא לפי קליין, היא נחוצה מאוד לביטחון שלנו, ואנחנו לא אוהבים להיות בה, היא לא טובה, ולכן הקול שלך הוא כל כך חשוב, כי הוא מזהיר מפניה.
אבל העמדה הזאת היא גם הכרחית, כמו שאמרת לילדה, ייקח זמן עד שנוכל לצאת ממנה, עד שנוכל להשתקם, זה ייקח זמן, ובינתיים צריך איכשהו לקבל אותה ולהיות כל הזמן בוויסות ובאיזון, לא להגזים עם זה, לא ללכת למקום לא אנושי עם זה, זה מאוד חשוב. כן. אני מזכיר, מה שאמרתי על קאנט, זה בדיוק מה שקאנט אומר, הוא אומר, הרוע כאן, הרוע כאן הוא בשירות הטוב, כן? אתה, לפעמים אתה צריך להעצים את עצמך, כן? אבל גם בתוך זה אתה צריך לשמור על הגבולות, כן? אתה צריך לשמור על הגבולות, על הגבולות של המוסר, על ה... ואני חושב, ואנחנו באמת מתקרבים לסיום, אז אני רוצה להגיד את זה גם איזה מילה, אני באמת חושב שיש כאן הזדמנות לחשוב על פסיכותרפיה יותר מעורבת, כן? היא לא פסיכותרפיה פוליטית בכלל, כן? היא מכוונת לאחריות, כן? היא מכוונת לאחריות בתור ערך מרכזי. וכשאתה אומר אחריות, אתה מתכוון לאחריות חברתית, לא רק אחריות, לאחריות לאחריות, אישית על עצמך. לא, ממש, כן. אחריות על עצמך זה, גם זה חוכמה, גם זה קשה לכמה אנשים, אבל אני מדבר כרגע, ויקטור פרנקל משתמש בביטוי של קירקגור, שהוא... אני חושב, ממחיש את זה בצורה מאוד יפה, הוא אומר, הדלת למשמעות הולכת החוצה. נכון, יש דלתות שנכנסות פנימה, יש דלתות שנפתחות החוצה. הוא אומר, הדלת למשמעות נפתחת החוצה. אם אתה מתעקש לפתוח את הדלת ולמשוך אותה פנימה, אתה תקוע. כן? אתה לא פותח את הדלת, הדלת נשארת סגורה. אם אתה באמת רוצה לנוע קדימה, אתה צריך לצאת מעצמך, ואת המשמעות תמצא בקשר שלך, בקשר שלך עם הסביבה שלך, בתמיכה ההדדית, בחיבור עם אנשים, ולא בסופו של דבר, גם אם באופן זמני כן, לא בעצמה אישית, אלא בחיבור הזה. כן. כן, בני. כן, שרון, בבקשה. בבקשה. כן, ראשית, אני מרגישה את הלב שלי כואב, ואני חושבת שזה חלק מהתקופה הזאת, היא באמת... כמה רגישות וקושי למצוא מקום יש, ככה הרבה כאב יש בדברים שאנשים כתבו בצ'אט, שאתה מביא, שאני מרגישה ממש קשה למצוא מקום בתוך הדבר הזה של איך מתחברים ואיך מאזנים, כמו שאמרת, הנר בין כל הקולות, ככה כתבה את זה ענבל למעלה, הצ'אט רץ לי, אז אני לא אשכח עכשיו, אני לא אצליח בזמן מהיר למצוא את ההודעה, אבל היא כתבה על העניין של אולי אני בכל אופן אצליח למצוא, היא עשתה את זה יותר טוב ממה שאני אוכל. כתבה, תודה דני, אני גם מרגישה שאני סיימתי להיות פסיבית ומחפשת תקווה בכל פינה. נדמה לי שזה הזמן להיות בחמלה כלפי עצמנו, גם לעמדה הטראומטית עמוקה שאנחנו נמצאים בה. עם פסיק של מרווח שאומר מותר לי להרגיש צורך בנקמה, אבל אני לא הולכת לפעול לפני זה, או איך אני מתרכזת בתקווה, שבדיוק המקום האקטי הזה של להגיד על הכעס, על ההישרדות, כמו שהנר אמר, אנחנו נראה לא בשלים כחברה להיפרד משם, הצעד הזה לאחריות, אל האחר, הוא בלתי נתפס עוד כנראה כרגע, עד כדי כך שקשה לשמוע אותו, הוא נתפס כהזנחה אולי של החיילים, או של החטופים, או של מי שסובל, וזה כמה זה קשה, ושאלו למעלה בצ'אט, אני לא זוכרת מי כבר, אבל כמה על העניין של, ואיך זה בקליניקה, ואיך זה בקליניקה, ואני מכירה את זה גם בקליניקה, את הכאב הזה, אולי בעצימות פחות הישרדותית מפה, אבל של מטופל ש... ש, ש שככה באמת לא יכול להרפות מכאב ורצון שמישהו יבוא על עונשו, שמישהו יכיר בעוול שנעשה לו, ויש משהו שלא יכול להרפות, והבקשה ממנו להרפות, או ההצעה שלו להסתכל החוצה, היא לא, פה אני חושבת שחלק מהקהל לא עד הסוף, זה לא בגלל שאתה לא רוצה להפחית סבל, אלא בגלל שאתה מאמין שהמבט החוצה הוא מאפשר הפחתה של הסבל, שהמבט החוצה הוא לא די כבר להתעסק בסבל שלך, אלא הוא דרך לייצר תקווה לשחרור מהסבל, שיש משהו ב, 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 במקום הכועס או שמשמר את הסבל. אז זה אני חושבת משהו שעבר מאוד חזק, אבל אני מכירה את הדילמה הזאת מהקליניקה, וכמה היא מסובכת בחיים שלנו, אבל
זה נגע ברקמה מאוד רגישה שאנחנו מנהלים היום, ועצם הקושי לשמוע אפילו את המקום הזה אולי אומר על החשיבות שלו. נראה לי שזה חשוב, גם אנשים כתבו את זה, כמה חשוב להנכיח את זה, כי אנחנו נסגרים על עמדה שהיא סגורה, שאי אפשר לנשום, היא לא נושמת. הנר, גם לזה התכוונת, נכון? ככה. בהחלט, עמדה שלא יכולה להיות מורכבת, אבל אני רוצה להגיד שהיא גם חשובה להישרדות, ובאמת זה חלוקה של העולם לטובים ורעים, פיצול, נקמה, כל הדברים המסריחים, המכוערים שאנחנו לא אוהבים, נמצאים שם בתוך מלחמה, ואני לא יודע אם אפשר לעשות מלחמה בלעדיהם, פשוט מאוד, לא, אני לא בטוח. אני לא בטוח שאפשר להיות קנטיאני ולעשות עם העמדה הזאת מלחמה, אני לא בטוח בכלל. גם בהיסטוריה היו מלחמות יותר מוסריות ופחות מוסריות. היו צבאות שנתנו לרוע להשתולל, ובעיניי צה"ל הוא באמת צבא שלא נותן לרוע להשתולל. זאת אומרת, במידה רבה צבא מאוד אחראי, אתה רואה את הרמטכ"ל מאוד חרד לדברים האלה ומגיב לדברים כאלה. אני חושב שצה"ל הוא דוגמה לצבא שלפחות עושה כמיטב יכולתו להיות הכי מוסרי שאפשר להיות בתוך מלחמה. כן, אני חושב שאתה יכול להיות, אני חושב שצריך למתן את זה, בוא נאמר ככה. כן. כמו שאמרנו, זה טבעי, זה אנושי, ולא צריך לקבל את זה, ולא צריך לקבל את זה, אז אין מה לעשות. יש פה הערה שאני מאוד מזדהה איתה של טובה, שהיא מודה לך על עמדה שמחדדת ערכים טובים גם בעיתות של מלחמה הכרחית. כלומר, גם אם אנחנו מסוגלים לזה מאוד וגם אם חשוב. לא, זה מאוד מאוד חשוב לשמוע את זה ולהיות בקשר עם זה בתוך עצמנו. וגם יהודית, יהודית לובל, אני מנתיב העשרה, נמצאת באשקלון לבד ומודה לך על העזרה המקצועית לקהילה שלנו. שזה מדהים באמת העזרה והנתינה. זה באמת משותף לכולנו, באמת עולם המטפלים מתגייס בצורה מעוררת השתאות במלחמה הזאת. כן, שזה המבט אל האחר כמרפא הלכה למעשה. דני, תודה רבה לך על השיחה המאוד חשובה הזאת והלא פשוטה הזאת, ומעוררת המחשבה. גם לי לא היה ולתקווה, פשוט. כן, לא היה פשוט. ושצריך, מה אמרת, דני? אני לא אומר, שמעתי. גם לי לא היה פשוט, אבל אני כן חושב, אני גם רואה מהתגובות, גם מהתגובות היותר ביקורתיות, שזה כן היה חשוב להעלות את הדברים האלה. כן, על האומץ להשמיע עוד קולות ומגוון קולות, גם תחת אש, זה מאוד חשוב. ותודה על הקול של התקווה. אוקיי. תודה. ותודה לכולכם שהייתם כל כך מעורבים ושביטאתם את העמדות שלכם. זה באמת, השיחה הזאת מראה כמה הכל כל כך בנפשנו, כמה הכל כל כך חשוב לנו. אוקיי, להתראות לכולם. ביי ביי.